אבא, אתה יודע, דיברתי עם אבנר והגעתי למסקנה שאף פעם לא אמרתי לך שאני אוהבת אותך. נכון, נעמה. ואז רציתי להגיד לך שאני אוהבת אותך. גם אני. נעמה שלי, נעמה. זה עולם ומלואו לשמוע את זה, זה הדבר הכי חשוב שיש. הוא רק ידע כמה, כמה זה נותן לי, ואני באמת הלך. שלום, אדוני. מה שלומך? שמעת על הפיגוע שהיה בגילו? מזעזע. אחד עשר הרוגים. שמורה. עדיין לא. כאילו אין שם את ההרוגים. אני דואג לכל אחד, אבל החבר שלי שמור, מתפלל שהוא לא שם. שלום, משה, מה שלומך? תודה. אתה יודע למה קראתי לך לכאן? לא. תראה, אתה יודע שהחברה נקרא לקשיים כלכליים, ולא נותר לנו ברירה אלא לעשות צמצומים. לכן אני נאלץ לפטר אותך. טוב, בסדר. רציתי להודות לך על כל השנים שתרמת לנו. באמת, היית עובד יוצא מן הכלל. אוקיי. אז תודה לך, משה. אדוני המנהל, זאת התודה שלך שאתה זורק אותי לרחובות? תודה רבה. ממש תודה רבה. איך אני אבשר את זה לאשתי? לילדים? אולי זה טוב שחזרת מוקדם, נצליח לדבר סוף סוף. כן. כן, אני רוצה כבר מזמן שאנחנו נחליט משהו בקשר לשנינו. בבקשה. תראה, אנחנו כמעט לא נפגשים, כמעט אני לא רואה אותך, כמעט אנחנו לא מדברים. זו תקופה די ארוכה. אולי הגיע הזמן שאנחנו נעשה קאט ונגמר, ואפשר להיפרד קודם, אני לא מדברת על גירושים מיד, להיפרד, כל אחד שיגור לחוד, וכל אחד שיהיה לו את המעגלים שלו, את החברים שלו. ממילא אנחנו לא נפגשים, חבל שכל אחד ייצור לו את המעגלים שלו. את החמימות שלו סביב הבית שלו, ונראה אחר כך בעתיד אם זה תופס או לא תופס. אני, זה מה שאני מציעה, אני מציעה שאני פרד. זה מה שאת רוצה. די, אני לא יכול יותר. אני לא רואה איך אני יכול להמשיך בלעדיה. Oh,